למצוא את הבית הבא שלכם יכול להיות מבלבל. קבלו 3 טיפים שיעשה לכם את זה פשוט. קודם תגדירו מה חשוב לכם באמת, מה חובה ומה בונוס. חנייה צריך, מרפסת צריך, מעלית חייב, או שאתם מוכנים להתפשר על חלק מהדברים כדי לא לחרוג מהתקציב. אחרי שברור לכם מה אתם מחפשים, תתחילו לבדוק את כל מאגרי הדירות, מדלן, יד 2, פייסבוק, גוגל, וכנראה תקבלו רשימה של כמה עשרות דירות. יופי, עכשיו הגיע הזמן לעשות שיעורי בית. תפתחו מאגרים ממשלתיים של רשות המיסים ותתחילו להשוות מה נמכר, מתי נמכר, כמה מטרים, באיזה מחיר, והאם היה להם את אותם הפרמטרים שאתם מחפשים בדירה שלכם. סיפרתי לכם ב-30 שניות רק חלק קטן בתהליך שלוקח הרבה מאוד זמן ומצריך מכם מומחיות וניסיון. כל זה ועוד לא הגענו לסיור בנכס, קשר עם המוכר ומשא ומתן. בקיצור, כבר הבנתם, עסקת נדל"ן זה העסקה הכי חשובה בחיים שלכם, וכמו שלא הולכים לבית משפט בלי עורך דין, לא הולכים לעסקת נדל"ן בלי מתווך. שלחו את זה למישהו שמחפש את הדירה הבאה שלו.